דיז'ון. כמה אני לא יכול בלי דיז'ון. זה הילד שלי, גולגלה. הוא בא איתי לעבודה בחופשות. הוא יהיה אומן, משוגע על צבעי כחול וסגול. הפנים מכירים. לכם עליו, הוא ילד, ילד! אלפי אנשים, והמון המון כחול. שלי. אוזנת קלה. איזה אדם היית? מה זאת אומרת היית? איזו אישיות? יש סיכוי עד יום שישי. איזה לב! עזרי לי לחשוב על מישהו שימות במקומי. אתם, עם הדמעות הגדולות המתגלגלות משני צידי האף הקטן שלכם, והאגרופים הזעירים הקמוצים בחוסר ישע. כל הדמגוגיה הזולה הזאת רק בשביל לעורר קצת חכמים. להקים מכם! צרות, צרות. אני מציע לך למות. זה פצע שלא מגליד. אתה זכאי למות. אני מציע לך אפילו תשלום קטן. סליחה, זאת אומרת, תשלום לא קטן. למה שתחיה? למה שיחיו בכלל כשאני אינני? למה שיצחקו בלעדיי ויתנשקו בלעדיי? למה שתזרח השמש כשאני בחושך? הלא העולם נברא בשבילי, ואתם הקישוטים שלי. עכשיו שאני הולך, איזה צורך יש בכם בכל הקשקוש? במבה יקריב חיים, במבה למות במקום אדון. במבה לא מבין. במבה מבין טוב מאוד. גושי בלמושי. במבה! במבה בא, במבה היה, במבה יצא. במבה! במבה פה, שניצל אדון, נקניק הודו, לשון. אתה עבד שלי, ואני מצווה עליך למות במקומי ברצונך. התחת שלך נראה לי. התחת נראה לו, אין צוואה. הוא מריח לו כמו זוג מגפי אור של חייל רגלי בתום מלחמת 30 השנה. יש צוואה. אבא! אמא! הוריי היקרים! שנתיים לא היית פה. פתאום, אבא לאמא כן, אבא, אני מודה, הזנחתי קצת. אבל אתה יודע, עסקים, הטרדות, ועד שמסובבים את הראש, חלפו חודשיים. שנתיים. זה לא הזמן לחשבונות. אולי אתה תחיה, כן? מי יודע? רק שהקו נגמר. אתה מבין? הקו של החיים פשוט נגמר. אולי לא הספיקה היד. מה אני יודע? השמיים היו נפתחים בפניי. שערות חושים, אהבות. הייתי מנסה פעם אפילו מציצה לכושי. מה יש? חיים פעם אחת. הייתי רוצה לחוש קצת יותר צער על מות אשתי. לא שאין, אבל אם אפשר שיהיה קצת יותר יציב, וגם איזה זיק של חמלה לא יציב. לולי, כמה פרוות יהיו לי. מתאמץ לשמור אותו קשה. נו, שפשוף.
אמר על שניצלון ווינה, זה יזכור. המוות, רבותיי. לא ישחק בקקה. או פוזנה או מחליף. לא אזוז מכאן בלי ריר על הכפפות. היית רוצה להיות במקומי? מי לא היה רוצה להיות בעל אחוזה?